תערוכה אינטראקטיבית חדשה מוקדשת לדיאגו ארמנדו מרדונה הגיעה לאצטדיון בלומפילד, והיא לא רק לחובבי הכדורגל. הדר אקריש, כתבתנו, ביקרה בה, הנה. שלום לכם, ברוכים הבאים לתערוכה של דיאגו ארמנדו מרדונה, אחד מהשחקנים הכי גדולים שידע העולם הכדורגל. הוא נולד בבואנוס איירס שבארגנטינה, אבל את הקריירה הגדולה שלו הוא עשה דווקא בעיר נפולי שבאיטליה. קבוצה קטנה שבזכות השערים שלו הפך אותה לאחת הגדולות בהיסטוריה. מאחוריי ניתן לשמוע את הקול האמיתי של מרדונה. יצרו אותו ב-AI שהוא מדבר בעצם לקהל הרחב שמגיע לכאן לתערוכה. בואו איתי וניכנס לחיים שלו, לעולם הכדורגל ולכל הכיף שקיים כאן. המשפחה של דיאגו ארמנדו מרדונה תרמו את הכלים האמיתיים שהיו בבית שלו. הוא גדל בבית עם עוד 6 אחים ואחיות, בבית דל אמצעים, שלא יכלו לספק לו את כל הצרכים הראויים כדי להיות כדורגלן, אבל בכל זאת, הוא לא ויתר על החלום שלו. בגיל 11 הוא הצטרף לקבוצה של ארגנטינוס ג'וניור, ומשם הוא התחיל את הדרך שלו. מאחוריי אתם רואים את כל הפריטים והרעיתים שהמשפחה שלו תרמה, הכל מקורי. הגיע הישר מארגנטינה. הגענו למקום מאוד מאוד מעניין. תחנות בקריירה של דיאגו ארמנדו מרדונה. בוא תספר לנו קצת על החולצות, על ההיסטוריה שלהן. כל חולצה שייכת לאיזשהו טורניר חשוב, אליפות עולם או אליפויות מקומיות, אליפות איטליה. זו חולצה שהוא לבש כאשר הוא היה בן 16, וזו החולצה היחידה מכל החולצות שזה מספר 16, במקום מספר 10. 86 באליפות עולם, זו החולצה האמיתית האוריגינלית שהוא לבש. זה היה ארגנטינה-רומניה. כפי שאנחנו רואים, היא ככה לאחר משחק, מלוכלכת. זו חולצה שאנחנו ביטחנו $60,000. כלילה, אם החולצה הולכת לאיבוד או כל זה משהו, אז זה המחיר שלה. בוא נדבר קצת על התקופה שלו בנפולי. כן. בעצם הוא נחשב לליל שם, זכה איתם באליפויות. נפולי זה מרדונה, מרדונה זה נפולי. דיאגו זה אלוהים שם. רחובות על שמו, הסטדיון על שמו. אתה הולך ברחובות המרכזיים והכל מרצ'נדייסינג על מרדונה. ואוי ואבוי, אם אתה תגיד משהו לא טוב על מרדונה, אז תגיד שמסי יותר טוב. אני יודעת שמרדונה מאוד אהב את ישראל. הוא אמר שזאת מדינה שמביאה מזל. מאוד אהב להגיע לכאן בדרך למונדיאל. הוא היה פה ב-86, 94, שהוא מבקר את רבי. הוא טען שזה מביא לו מזל. אתה מכיר את דיאגו מרדונה? כן, הוא בין השחקנים אוהבים עליי. איך שמעת עליו? אתה צעיר. אוהב אותו, יודע על ההיסטוריה שלי. מגניב מאוד שהביאו באמת החולצה המקורית שלו למונדיאל, וגם את הגביע שלו פה ראיתי. זה ממש הזדמנות חד פעמית שקורית בישראל. ממש כיף. בשנת 1986 התקיים המונדיאל ארגנטינה נגד אנגליה. מרדונה קבע שער שנקרא יד האלוהים. יאיר, אתה רוצה להסביר לנו על השער המפורסם הזה? מרדונה היה 1.65 מטר, והשוער היה 1.90 מטר. הוא עבר את השוער, הקפיצה שלו, זה היה ויכוח מאוד גדול. אם זה באמת היה עם היד, זה היה עם היד. למאנו דה דיוס. למאנו דה דיוס. אז מי שמגיע לכאן יכול, לפי הגובה שלו, לנסות להפקיע את אותו שער מפורסם שמרדונה הודה שהוא כבש עם היד. בדיוק. התערוכה המרשימה הזאת מתקיימת באצטדיון בלומפילד. באיזה ימים ומתי אפשר להגיע? בימים שאין משחקים עד סוף אוגוסט. אתם מוזמנים להגיע לכאן לאצטדיון בלומפילד וללמוד על חייו של דיאגו ארמנדו מרדונה, ליהנות מהתחנות שבדרך ולדעת מי הוא היה, אגדה.